היי, סטטוס, הנה חברה שלי, ליאן. הנה, תגידי שלום ליאן. הנה כל האנשים, ופה שמאלה, ופה החוג. דקה, איך אני מעבירה? טוב, עוד מעט, אני אראה לך, אני אעשה סרטון מתי שהחברות שלי מגיעים. רגע, פה זה האולם ספורט. פה החוג. טוב, אז הנה ליאן. פה שם זה שירותים, לא יודעת. אתם יודעים שנכנסים לשם בנים. ביוש, חלק 2. ביי. ביי.